משיח זה לא פיק כזה, בשנייה אחת מגיע. חכמינו אמרו, איך תהיה הגאולה הגדולה, העתידה? כמו יציאת מצרים. פסוק מפורש אומר, כי ימי צאתך מארץ מצרים, מראינו נפלאות. כמו שזה היה בעבר, ככה זה גם יהיה בגאולה העתידה. זה מה שמסביר השם למשה ואומר לו, משה, מה אתה חושב? אני יכול להוציא אותם במכה אחת. אני מכת דבר, מכה את פרעה, יוצאים החוצה. אבל עם ישראל לא עבר את התהליך הרוחני הפנימי. ואז הם יצאו. אז הם יצאו בראש מורם. כן, אנחנו בתהליך הגאולה, אתם יודעים ממתי? מתקופת הארי הקדוש. מרבי יוסף קארו. אומר רבי חיים ויטל על הארי ז"ל, שהארי הוא משיח בן יוסף. אחר כך מגיעות עוד עליות. עליית החסידים, עליית תלמידי הגאון מווילנה, הרמח"ל, עוד יישוב, 4 ערי הקודש, צפת, חברון, טבריה וירושלים. פתאום נבנה, ושב השם את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים. לפני 100 שנה היה פה 1% אולי מעם ישראל. בקום המדינה, 3 או 4%. 6 הימים, כבר היה יותר. היום, כמעט 50% מעם ישראל פה. כן, צריך לדעת, עם ישראל לפני 100 שנה חשב שאולי נמחוק את הזהות היהודית. אולי נתבולל בין עמי אירופה, הנאורים. פתאום עם ישראל מבין או דרך השואה או בדרכים אחרות שאנחנו צריכים לזכור את היהדות שלנו. זה קודם כל. אני יהודי, אני בן לאברהם אבינו. זה לא אומר שאדם באותו רגע שומע את כל תרי"ג מצוות, אולי אפילו במצווה אחת, אבל הוא אומר, אני קודם כל שייך פה לעם הזה. זה א' ב', אני חלק מברית האבות, אני חלק מברית המילה. אומרת הגמרא, כל מי שעושה ברית מילה, אברהם אבינו לא נתון להיכנס לגיהנום. עומד בשער גיהנום, אומר, אברהם, סליחה, זה לא נכנס פה. סליחה, אבל יש לו תיק כזה של עבירות. יכול להיות, אומר אברהם אבינו. עשה ברית מילה, לגיהנום הוא לא נכנס. אתה חלק מהעם ישראל, אתה לא בגיהנום.